שיעור מספר 1. נפתח את המסך הראשי של המובי מייקר, הוא נמצא פה האייקון. לחיצה כפולה עליו תפתח לי את המובי מייקר. העבודה במסך הזה מתחלקת למספר חלקים. קודם כל זה המסך שאיתו אני קובעת כל מיני דברים בסרטון שלי, נקידת וידאו, עריכת סרט וסיום הסרט זה בסוף. לכאן אני מביאה את כל התמונות, הצלילים והווידאו. פה אני אראה את התוצאה של מה שאני שמה פה בסרטון, וכאן זה הציר שלי שאיתו אני עובדת עם כל התמונות. כאשר החץ הזה הוא מופיע למעלה, זאת אומרת שהכל כאן פתוח. אם אני אלחץ עליו, הוא ירד למטה והכל סגור. שימו לב, סגרתי את הכל. יש 3 שלבים, נקידת וידאו, עריכת סרט וסיום הסרט. אנחנו נתחיל עם נקידת וידאו. נלחץ על החץ. אנחנו רוצים לייבא תמונות ולייבא מוזיקה. לשם כך נלך לאינטרנט לייבא תמונות. נלך לאתר הבית של תפוח פיס. נלחץ על קישורים. מנועי חיפוש וגוגל. נגדיל את המסך על ידי לחיצה על הריבוע. הנושא שנבחר הוא יהיה חיות. נרשום חיות, תמונות וחיפוש תמונות. שלב ראשון, אני בוחרת את התמונה שאני רוצה. קליק ימני על התמונה, שמירת תמונה בשם. עכשיו אני צריכה לשמור את התמונה בתיקייה ששם אני אעבוד על הסרט שלי. אז אני אלך במסמכים שלי כבר, כאשר מתקינים את חלונות, מופיעים לי באופן אוטומטי התיקיות הבאות. המוזיקה שלי, התמונות שלי, סרטי הוידאו שלי. נלחץ דאבל קליק על סרטי הוידאו שלי, ואני אפתח תיקייה חדשה. נקרא לה נאווה, ואני אכנס לתוך נאווה. אני אתן שם לקובץ, אני אקרא לו כלב, או כלבים, ולחיצה על שמור או אינטר. הלאה. אני אמשיך לחפש חיות שנראות לי. הנה, ניקח את הדולפין. קליק ימני, שמירת תמונה בשם, דולפין. הלאה, אני אעבור הבא, לראות תמונות נוספות. לחץ, אין פה תמונות שמעניינות. בואו נבחר תרנגול, נרשום פה, נשנה את השם לתרנגול. קליק ימני, שמירת תמונה בשם, תרנגול, נשמור 5 תמונות, בואו נבחר תמונות נוספות, סוסים. שימו לב, ברגע שאתם רושמים פה כל מילה, הוא יחפש לכם את זה בהתאם. הנה סוסים, קליק ימני, שמירת תמונה בשם, סוס, ונרשום ציפור. שם שמירת תמונה בשם, ציפור. כעת אני רוצה לחפש צלילים. נלחץ על אתרים ברשת, נשנה את המילה לפה, קולות וצלילים, חיפוש, ניכנס לאתר של קולות וצלילים, נפסיק את הצלילים שנוכל לעבוד, ושימו לב שפה אתם צריכים לשמור לא את התמונה, לא קליק ימני בתמונה, כי אתם רואים מופיע שמירת תמונה בשם. זאת קליק ימני על המילה, ששם זה הצליל. עכשיו, כדי לשמוע את הצליל נלחץ על המילה, ואז ייפתח לנו המדיה פלייר. ואז אני רואה אם זה מתאים לי. אוקיי, הצליל מתאים לי, אני עומדת עליו, קליק ימני, שמירת יעד בשם. שימו לב להבדיל משמירת תמונה בשם. הוא כבר מביא אותי אוטומטית, אתם רואים לנאווה סרטי הוידאו שלי, אני לא צריכה ללכת. ואני יכולה לשנות לתרנגול, תרנגול. וזה לא דורס את הקובץ הקודם שקראנו לו תרנגול, כי זה בסיומת אחרת. זה תמונה וזה סיומת של מוזיקה. לחץ על סוס, קליק ימני, שמירת תמונה בשם. נעבור לעברית, סוס. מה שמרנו עוד? ציפור, קליק ימני, שמירת יעד בשם. ציפור. שמרנו גם כלבים, שמירת יעד בשם. כלב. אופס.
כלב. שמור. עכשיו שימו לב, אנחנו נלחץ פה כדי להוריד את הכל למטה. נפתח את המסמכים שלי, סרטי הוידאו שלי. הנה נאווה. שמתם לב? כל התמונות וכל הצלילים ששמרתי.